Shabbat Shalom. Good Shabbos. Shabbos. Take a deep breath. Turn to page 99. Gratitude for being awake. Whether our soul left us in the middle of the night or not, to feel the sense of our bodies being magnified and lived through the soul. Moda'ani, page 99. Moda'ani lefanecha ruach chai vekayam. Moda'ani lefanecha melech chai vekayam. שחזרת בנשמתי בחמלה רבה אמונתך. שחזרת בנשמתי בחמלה רבה אמונתך. Page 102. הריני מקבלת עליי מצוות הבורא ואהבת לרעך כמוך. הריני מקבל עליי מצוות הבורא ואהבת לרעך כמוך. Please rise, Birkone Shachar, page 103. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו בינה להבחין בין יום ולילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בת חורין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח עברים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש ערומים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם ברוך הארץ על המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המכין מצעדי גב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צדוקים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוטה ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן ליד כוח. ברוך אתה אדוני ותננו היום ובכל יום לכן ולחסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל רואינו ותגמלנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. Amen. Psuke de Zimra, page 122. Baruch Shamar, Vayaolam Baruchu. Please remain standing. Baruch Hoseh Bereshit, Baruch Omer Hoseh. Baruch Hoseh Rukayim, Baruch Merchem al Haaretz, Baruch Merchem al Habriot. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, ha'elav rachamim. Shubach v'nishmat together.
יחיד חיי העולמים, מלך משובח, מפרד שמו גדול, ברוך אתה אדוני, מלך מהולל בתשבחו. Amen. You may be seated. Hodul Adonai Kitov, page 132. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו, הודו לאדוני האדונים, כי לעולם חסדו, ועושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חסדו, לעושה השמיים בתבונה, ורוקע הארץ על המים, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, את השמש לממשלת ביום, כי לעולם חסדו, את הירח וכוכבים לממשלות בלילה, כי לעולם חסדו, למכה מצרים בבחוריהם, כי לעולם חסדו, יוצא ישראל מתומה, כי לעולם חסדו, יחד זכר ותרוע נפצויה, כי לעולם חסדו, לגוזר ים סוף לגזרים, כי לעולם חסדו, והעביר ישראל בתוכו, כי לעולם חסדו, עולני הפרה וחילו וימסו, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, למכה מלכים גדולים, כי לעולם חסדו, ויהרוג מלכים אדירים, כי לעולם חסדו, לשיחו מלך האמורים, כי לעולם חסדו, לעוף מלך הבשן, כי לעולם חסדו, ונתן ארצם לנחלה, כי לעולם חסדו, נחלה לישראל עבדו, כי לעולם חסדו, שבשבתנו זכרנו, כי לעולם חסדו, ויחזקנו מצרינו, כי לעולם חסדו, נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו, הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו, היידה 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 מזמור שיר ליום השבת, page 134. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני. מזמור שיר ליום השבת, ולזמר לשמך העליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. עלי עשור, עלי נבל, עלי דיון בחינות, כיסאות מגנו מעשיך אדוני צדיק אתה מרעיפך, כארז בלבנון יסגר. שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובום בספר, דשנים ורעננים יהיו. להגיד כי השעיה צורים לא הלהט בו, אדוני מלך יולד
מקולות מים רבים אדירים אשבריהם אדיר במרום אדוני עדותיך נאמנו מאוד לביתך נב הקודש אדוני לאורך ימים לביתך נב הקודש אדוני לאורך ימים Page 136, Ashrei. וברכה שמך לעולם ועד. בכל ימיו וקבלה שמך לעולם ועד. גדול אדוני מעולם מאוד ולגדולתו אין חקר. יעננו ישבח מעשיך גבורתך יגידו. הדר כבוד הודיך ודברי נפלאותיך עשיך. לזו זרועתך יאמרו עדך ספרנה. זכר רב וטובך יביאו בצדקתך ירננו. חנון רחום אדוני ערך אפיים ותוך חסד. טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו. יודוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו גבורתך ידברו. להודיע לבני אדם גבורותיו וכבוד אדם מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל נופלים וזוקף לכל כפופים. עיני כל אליך יסברו ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. פותח את ידיך ומשביע לכל חרצות. צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוראיו לכל אשר קראו באמת. רצון יראה ועשה ואת שבת המשמע ויושיעם. שומר אדוני את כל אוהביו את כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פיו יברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם. Hallelujah, Shemesh v'yarech, Hallelujah, kol chokfei or, Hallelujah, Shemei Hashamayim me'amayim. Hallelujah, et Shem Adonai ki hu tziva regel yamdim. Hallelujah, et Adonai min ha'aretz eninim v'chol te'omot teshvarad. Shem Adonai ki nitzgav.
וירם קרן לעמו תהילה לכל חסידיו לבני ישראל עם כרומו הללויה הללויה שיר חדש תהילת העולמך ישמח ישראל ועשה בני ציון כי רוצה אדוני בעמו יפר הנביאים לישועה יעלוז חסידים רוממו אותם לעשר מחליטם לעשור בהם משפט כתוב הדר הוא לכל חסידיו
Deep breath, Nishmat Kol Chai, the breath of all life, page 145. נשמת כל חי, תברך את שמך אדוני אלוהינו, ברוח כל בשר תפאר ותרומם, זכרך מלכנו תמיד. מן העולם ועד העולם אתה עלינו, מבלעדיך אין לנו מלך אוהלנו מושיע. דהו מציל, מפרנס ומרחם בכל עת צרה וצוקה, אין לנו מלך אלא אתה. אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה כל בריות, אדון כל תולדות. המהולל ברוב התשבחות, המנהג עולמו בחסד ובריאותיו ברחמים, ואדוני לא ינום ולא ישן. המעורר ישנים והמקיץ נרדמים והמסיר חדמים והמתיר אסורים. והסומך נופלים והזוקף כפופים, לך לבדך אנחנו מודים. הנו פינו מלא שירה קיים ומשונן רינה כמון גלת ושפתותינו שבת ומרחבי רקיעה ידינו פרצות כדשמי שמיים רגלינו קלות כאלות אין אנחנו מספיקות. ממצרים גלתנו אדוני אלוהינו מבית עבדים מדיתנו ברב שמתנו מחלים רעים נאמנים ענהנה עזרונים אל תדשנו אדוני אלוהינו לנצח אחים הנאמין כל אל לך יודע וכל לשון לך תשבע וכל ברך לך תכרע כל עצמותי תמרנה מי את מלך ומי איש מלך ומי יערוך לך האל הגדול הגיבור הנורא אל עליון קונה שמיים וארץ נעללך נשבחך ונפארך נברך את שם קודשך כאמור לדוד ברכי נפשי את אדוני וכל קרבי את שם קודשו. האל בתעצומות עוזך, הגדול בכבוד שמך, הגיבור לנצח והנורא מנור ראותיך, המלך היושב על כיסא רם ונישא, שוכן על מרום וקדוש שמו וכתוב רננו צדיקים באדוני ישרות נאווה תהילה שוכן על מרום
שכן חובת כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו אמותינו, להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, להלל ולקלס על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך נשיחך. ישתבח שמך לעד מלכנו המלך הגדול הקדוש בשמיים ובארץ כי לך ברכות והודות מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני המלך הגדול ותשבחות אל הודעת אדון הנפלאות הבוחר בשירי זמרה מלך מלכי העולמים. יתגדל ויתקדש מרבה בעלמה דברה כנות ובמלך מלכותה וחייכון וביום אחרון ובחד כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהא שמרבה מברך נעלם עולמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמת קודשה בריחו לאלה מן כל ברכתה ושירתה ושמחתה ונחמתה דמיין בעלמה ואמרו אמן. את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אור ורוח חושך עושה שלום וברא את הכל הכל יודוך. Page 150 והכל יאמרו יקדש אדוני הכל יאמרו חסד היוצר ובוקר חלוני רקיע מוציא חמה מקרא וכתובו מחדש בכל יום. אין כערכך ואין זולתך אפס בלתך ומדומה לך. אין כערכך אדוני אלוהינו בעולם הזה ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא אפס בלתך גואלנו למות המשיח ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. Eladon 151. אלדון על כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל נשמה מתגאה על חיות הקודש בנדר וכבוד על המרכבה טובים מאורות שברא אלוהינו יצרן ודעת בבינה ובשכל מלאים זיו ומפיקים נוגה נאה זיוון בכל העולם וכבוד נותנים לשמו צאן ורינה לזכר מלכותו שבע נותנים לו כל צבא מרום תפארת אמונה שרפים
אשר שבת מכל המעשים ביום השביעית, עלה וישב על כיסא כבודו תפארתו. קרא ליום השבת השבח של יום השביעי, שבו שבת מכל תתברך מושיענו אל שבח מעשה ידיך ואל מאור שעשית יברך הסלע. 153 תתברך צורנו מלכנו בעולם, ישתבח שמך עד מלכנו יותר משרתון ושרתון. כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, וכולם עושים ברצון קונם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה וטהרה, בשירה וזמרה ברכים משבחים פארים ורצים ומקדישים וממליכים את שם האל המלך הגדול הגיבור בן הקדוש הוא, וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה, ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח בשפה ברורה בונים הקדושה, כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש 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 מלוא כל הארץ כבודו, והאופנים וחיות הקודש ורעש גדול מתנשאים לעומת צרפים לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני במקומו למלכים ותיתנו מלך החי וקיים צבאות יורים ותשפחות ישמיעו פיהו לבדו המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, כמו עלה שערים גדולים כי לעולם חסדו אור חדש, על ציון תהיה ונזכה כולנו מהרה לרוב, ברוך אתה אדוני יוצא מאורות. page 154 אהבה רבה אבינו לשלום בארבע כנפות הארץ, ותוליכנו קוממיות לארצנו, כי אל פועל ישועותיך ובנו בחרת מכל עם ולשון, וקרבתנו לשמך גדול סלע באמת. הבוחר בעמו ישראל באהבה. בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושיננתם לבניך ודיברת בם, ושבתך בביתך ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, והיה משם
חסון נכון ומלכותו ואמונתו לעד חיים. חיים וקיימים, אני מנחדים לעד. אוי אוי רמים על אבותינו. אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ולאבותינו ואמותינו מלכנו מלך אבותינו ואמותינו גואלנו גואל אבותינו ואמותינו יוצאנו צור ישועתנו פודנו מצינו עולם שמך אין אלוהים זולתך עזרת אבותינו ואמותינו אתה הוא מעולם מגן ומושיע לבנים בכל מעולם. אשרי איש איתן תורך ישים עלי אשר נולדו אחרון מלדכם ממצרים גלתנו ומאיתנו ים צוף בקעת וזדים רם וניס הגדול ונורא משפיל גאים ומגביה שפלים מוציא אסירים ופודה ענבים ועוזר דלים ועונה לעמו בעת שבם אליו תהילות לאל עליון ברוך הוא ובורם משה ומרים ובני ישראל לחנו שירה בשמחה רבה ואמרו בכורם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות עושה שירה חדשה שיבחו גאולים לשמך על שפת הים יחד כולם הודו והמליכו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. צור ישראל קומה בעזרת ישראל ובטחנו ממך יהודה וישראל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני God. ברוך אתה אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו ואמותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואימהות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיים את אמתה רב להושיע משיב הרוח ומוריד הגשם מכלכל חיים בחסד מקיים מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומטיל אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך מלך ממית ומחיה מצמיח ישועה ונאמן אתה לחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיה המתים נקדש
את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום. כך כתוב על יד נביאיך קדוש, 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק, משמיעים קול מתנשאים לעומת שרפים, לעומתם ברוך יאמר וברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקומך מכנו תופיע ותמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון, מקרוב בימינו, לעולם ועד תשכון. תתקדש ותתקדש בתוך ירושלים עירך לדור ודור ולנצח נצחים. אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור ודור. הללויה. ציון לדור ודור. הללויה לדור ודור נגיגו לך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושפחך לנו מפינו לא יבוש לעולם ועד. יא מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. ישמח השם.
ושכנתי בתוכם, ואנחנו נברך מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם. Page 167. התגדל וקדש מרבה, ועמדי וחרותי ועמך וחותי וחייכון ויומכון וחייתך בית ישראל, ועליו בזמן קריב יאמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתהלל וידבר שמי לקודשה בריחו, לאל אמין כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירם ועלמה ואמרו אמן. אמן. ישלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Was anyone here for the concert of Joey Weisenberg in December? Some? A little. We sing a number of his, some of his melodies. The Shochen Ad melody is his, and as well as Nishmat Kol Chai. And he has a new album out that came out, I don't know, in the fall. And it has a beautiful Odi Shama that we're going to learn as a nigun. It has a responsive component, so it'll take a little time, but it goes like this. Ay, nay, ay, nay, nay. Ay, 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 nay, nay, nay. Ay, nay, ay, nay, nay. Ay, nay, nay, ay, nay, nay. Try that. Ay, nay, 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 nay. Ay, nay, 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 nay. So it repeats.
Beautiful nigun, so we're gonna add that to our repertoire, and when the kids come in, we'll try it this. So keep it in your head. Seder Chant the Torah, page 168. אין כמוך ואלוהים אדוני, ואין כמעשיך, מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. Adonai oz le'omo yiteen, Adonai yevarech et amo v'shalom. הרחמים היטיבה ברצונך את ציון, תבנה חומות ירושלים, כי בך לבד בטחנו מלך
אשא אדון עולמי. ויהי בנשוא הארון ויאמר משה קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך כי מציון תצא תורה. ודבר אדוני מירושלים ברוך שנתן תורה. לעמו ישראל בקדושתו. ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. Adonai ti unromma shmo yachdav lecha Adonai hagedula ve'hagevura ve'atiferet ve'hanetzach ve'hod tikol b'shamayim u'ba'aretz tikol b'shamayim השורר שירה לכבוד התורה, השורר שירה לכבוד התורה, מפז יקרה זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה זכה וברה, זכה וברה. נאמן שמו בחר בעמו, נאמן שמו בחר בעמו, להיות לא לשמו, להיות לא לשמו, ומה נבחרה. השורר שירה לכבוד התורה, השורר שירה
לכבוד התורה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו לאדום רגליו קדשו. רוממו, רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני, כי קדוש אדוני אלוהינו. You may be seated. Shabbos. Did you get the memo? No more handshakes. Okay, I could live without a handshake. What about hugs? So that means no hugs. We are going to change BJ. I mean, I hope it's just for a while. You know, God willing, this is going to pass. So, have you ever bought a piece of furniture in one of those stores that they sell it and it looks really beautiful, but you forget the detail that is unassembled, and then you buy it, and then you read the instructions in Swedish, and you say, how come these people, and you, after a few hours, if you didn't break it already, you're just trying to find somebody who could do it. So when we moved to Costa Rica almost 3 years ago, we had a small container and we went to that store and we needed a couch. There's a couch, it's not a bookstore, it's a couch. So I look at Karina and I said, the mistake, I could do it. I could do it. And she gave me the look. And in the look, I saw the picture in her mind of this box rotting for a few years in the rainforest. So I know when you ship something, you have 5 weeks. So I had 5 weeks to find somebody who could do it. And I did it. So, you know, after all, I did it, but not exactly what I thought I was going to do. So I believe that in Parashat Truma, we have something like that. God doesn't trust us that we could do it. So just in case, and I think especially men, you know, there is something about us men that we don't like to read instructions, you know. And so we have instructions on how to build the Mishkan. And so what is the Mishkan? Mishkan is this portable sanctuary. And it's going to has to be strong enough, but it has to be movable, portable. And we have these details. So you can read the parsha. Details, details, details. Because we know that in details is the difference. Details means love, if we pay attention to the details. So there are details, a lot of details. And we know that this Mishkan, this portable, movable sanctuary, is the blueprint for what is going to be the Mikdash. Mikdash, the Holy Temple. So that's the blueprint. And all this is given as part of the revelation in Sinai. So Moses is receiving this in this cloud of glory, and we receive instructions about the vessels, about the materials, and about the measurements. Besides pictures, everything is there.
just in case we think we could do it. And people are asked to donate materials. So open please 486 verse 2, which really we could start from verse 1 and 485. Vaidaber Adonai el Moshe lemor, and Adonai spoke to Moshe saying, Daber el bnei Israel bikhu li truma me'et kol ish asher yitbeinu libo, tikhu et trumati. And you should speak to the people of Israel, tell the Israeli people to bring me gifts. You shall accept gifts for me from every person whose heart so moves him or her, I add. Meaning it's not really, what is really happening here? Li, it's a very important word here, me, for me. Rashi has, when Rashi gives a very short commentary, it means it's very important. Says, li shmi. Means the word li doesn't mean for me, means for my name's sake. So bring gifts for my name's sake. Bring gifts for humanity to meet. Search for my name, li, the gifts. With those gifts, you have to search for holiness. It's going to be a little bit more complicated than this. Then go to 487. This is a famous, page 487, verse 8. This is a famous pasuk that we spoke about it many times. And I'm going to make another twist on it. Ve'asu li mikdash ve'shachanti v'tocham. We just sang it before. And let them make me again a sanctuary, and I shall dwell among them. Me, them. So let's go a little bit deeper. Rashi also says, Vasu li migdash, kol asher ani mare otcha. With everything that I will show you. So this could mean the instructions. I'm giving you the instruction. Do the Mishkan with all the instructions that I will show you. But it's the implication that it's not only the materials. It's with everything that I'm showing you that is to be a Jew. With everything that is in Sifrei says, Li means something eternal. So create the Mishkan with those elements that bring eternity close to you. And there are some materials there, but there are others who don't come from matter. Me, again, is God looking for humanity. In Hegelian terms, God in search of man. So God is in search of a place to meet, the Oel Moed. Do you see in many places are signs, you are here, and tells you where you are, but this is it. Let's meet here. This is the meeting point. Let's create a place for the possibility of us to meet. There is a meeting point between the human and the divine, and has to be created with special materials and special dedications. And how people are donating these materials, Asherit Beinu Libo, according to their hearts, which I don't know how good is that as a fundraising technique. Whatever you feel like. It's more complex also. So I want to just also to go another layer here. What's going on? What's going on? And I believe there is a tension between two elements in the Jewish tradition that are not now only, but are going to be forever. Is the tension between two contradictory forces. One is the Mikdash,
the temple that is going to be in Jerusalem, the actual temple that is with stones, the material, the object that is not movable. And the Mishkan, the movable, the tabernacle. So what is the tension that is presented through these two elements, the tension between permanence and impermanence? The Mikdash is permanence. The Mishkan is impermanent. We know that it's not forever, and we know that it's moved. So the tension between permanence and impermanence is expressed through these two buildings. And spiritually, it's so powerful because actually we live a life of Mikdash. We live a life with the illusion that our life is a Mikdash, meaning we think that we are eternal. We think that we are going to live forever until there is death, until there is a tragedy, until there is an accident, and we realize that it's not forever, that it's impermanent. Mourning, specifically mourning, in the sad side of the spectrum, it's a constant feeling of impermanence. So that's why when we are in mourning, we feel that we don't belong to the human race anymore, that we are in a completely different channel and dimension. Why? Because we broke the illusion of permanence. We broke the illusion of permanence, and we cannot live with platitudes anymore. And sometimes to sustain permanence, we live with platitudes, because the truth is impermanence. On the happy side of this paradox between permanence and impermanence, there are moments of eternity. You live a normal life and suddenly, wow. There are wow moments. There are wow moments that we want them to last forever, but we know that they're fleeting moments. They will pass. Of real encounters, real friendships, experiences that defy the normal way of living. Those fleeting moments are moments of purpose. The Mikdash, a permanent structure, can hold and should hold Mishkan moments. And that's the living tension. When we know that this is not forever, and we don't take each moment for granted. Because this moment is going to move. And I want to bring a few of those moments. Miriam, where are you? There. 96th Street. Don't remember the year. 96th Street, Colnidre. 96th Street, Colnidre, having the Torah, magnificent. There is this woman who comes to the Torah, very frail old woman. Never seen her in my life. She's holding the Torah, she's shaking, she's coming down. I'm going with her because I'm afraid of her. She's going to fall. And I said, what's your name? I've never seen you. Are you a member? She says, no, I'm not a member. I'm a Pitaleid, this Jew came from the streets. And that woman, pointing to Miriam, told me to come to hold the Torah in Colnidre. I said, well, I'm glad you did it. She grabs my hand and said, Rabbi, you don't understand. This is the first time that I've been in a synagogue after Auschwitz. How did you know it? Mishkan moment in the Mikdash. Performing a wedding and being with this couple years ago,
And I always, we always ask them, how did you meet? At the Torah. What do you mean at the Torah? Yes, Freddie gave us an aliyah together. He has a special antenna. How did you know? Remember the first meeting, Irv, Merle, and Earl, Alava Shalom, was in my home in the Montana when we were talking about the need, because we were embracing the Mishkan theory, we call it campus. And we realized we needed the Mikdash, we needed our place, because the whole thing was not holding anymore. The Mishkan thing moving around, we needed offices, we needed this, we had that. And that started Ballet Hispanico and the horses thing there in 89th Street, the church, until Alisa, where's Alisa? I saw you there. Alisa called me, we have a relationship also. Our kids study together at Heschel. I said, Marcelo, we're selling. Begin to raise money. And a committee was created, and Asherit Beinu Libo, with the heart, we raised the money to buy our home. It was complete out of love. It was so clear that we have to do it. Remember, in a teen trip, that we were in a very difficult situation, and we were having a very tough conversation with a kid who was really breaking down about the tension between privilege and responsibility, studying there in the middle of poverty. Listen, all of us have these wow moments in this place. And this is what it's all about. The Mishkan moment that we know they're going to be fast, they're going to pass. That are filled the Mikdash. So how do we guarantee that this Mishkan moment happen? And that brings us to the beginning of the parasha. How do you create a Mishkan? Asher itbeinu libo. When you operate from your heart. When you hang your ego at the door when you come in here. When you operate from open-heartedness, generosity of spirit. When we operate from abundance and not from scarcity. We live in a moment of tremendous scarcity in the world. Of anger, bullying, fear of the other, control, abuse of power. Scarcity is a mentality in a way of looking at the world that lives in each of us. We all have scarcity in ourselves. Nobody is exempt from it because scarcity is rooted in fear. And we all have fear. When we are afraid, we operate from scarcity. We feel that we have to protect our turf. And we are not generous. That's part of what's happened in the world in this moment. This is when a mikdash, a structure that could be a temple, could be a family, could be a country, gets rotten by the mold of fear. Maybe one of the most important teachings of this parsha is to do our best to keep living with equanimity, with a balance in the tension between Mikdash and Mishkan. We should never feel that the Mikdash is eternal. Because when we feel it's eternal, we take it for granted. We should feel that it could pass. So we have to work making eternal. Between the tension between the fixed and the movable, between the eternal and the ephemeral, between the human and the divine. And that's the work. Shabbat Shalom.
The Torah reading is found on page 485. Vayazor vegen vayishil lechol hachosim bo v'nomar amen. Hakol havugod lo'inu chavod haTorah yamod. Ephraim Shlomo ben Gedalia uMiriam Charni Lalia Rishona. Baruch Shenatan Torah le'amo Yisrael b'kedushato. V'atem advikim Adonai lechem chayim. Baruch es Adonai hamavorach. Baruch Adonai Mevorach L'olam Vaed. Baruch ato Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol amim v'nasan lanu es Torah so. Baruch ato Adonai nosein haTorah. Amen. Amen. Vayedaber Adonai el Moshe lemor, daber el bnei Yisrael, vayikuli teruma me'et kol ish asher yidfeinu libo, tiku et terumati, vazot hateruma asher tiku me'itam, zahav v'chesef unechoshet, Utechelet v'argaman v'tolaat shani v'shesh v'isim v'orot elim odamim v'orot techashim v'atzei shetim. Baruch ato Adonai Eloheinu melech haolam asher nasa lanu Torah semetz v'cheves hafzachenu. Baruch ato Adonai nosein haTorah. Amen. Baruch ato Adonai Eloheinu melech haolam hagamel chayvim v'hosh v'agayin kol tu. We're really happy to have Freddie back after surgery, and grateful that he has trained an incredible team, that everything went seamlessly without you here, and with you here sitting, it still goes seamlessly. So we're really grateful. Refuah Shlema, a complete healing, and Bisarot Tovot, you got good news this week, so that's also a beautiful thing. So we're happy to have you back at home in this mikdash. Glad to be back. Better than the hospital. Does anyone have a leap year birthday, a February 29th birthday? Ari says the chances are 1 in 1,400. So given that we're a community of about 4,000, that we figured maybe, but those people come. may not be here on Shabbat. Maybe if we asked on Yom Kippur, it would be a different thing. But okay, your aunt is 80. Yeah, so you okay, can, so you come, can. that counts. Sure, why not? You can. Okay, so it's come. So top birthdays. if you have a If relative, you have a relationship with February 29th, that's special. You're welcome to come. Yamdu. Oh my goodness. We're going to have a lot of stories today. So it's 100, so it's Yamdu 400 halim Zevot. naliyah shniha. Sherry, do you have something too? It's your Hebrew leap years aren't all the same. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Shemen lamaor basamim l'shemen hamishcha v'liktoret hasamim avnei shoham v'avnei miluim
v'choshen v'asu li mikdash v'shachanti b'tocham k'kol asher ani mar'eh otecha et avnei hamishkan tavnit hamishkan v'et tavnit kol kelav v'chein ta'asu. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu torat emet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. So Tzipporah's mother's best friend is turning 100 today. Jenny's 80-year-old aunt is turning 80 today, or 81, is she? Or Joni's, Marcia's half birthday, and Sherry's Hebrew birthday. So we are doing well with February 29th. Happy leap year to everyone. And I learned something yesterday, I don't know if it's true, that the last time that the 29th of February coincided with Shabbat was during Bush presidency. Bush, the number one. Number one. So it was a long time ago. How those days seem rosier than they did at the time, right? Yamdu, Haolim Laliyat Shlishit. Oh, Yamdu. Devara bat Margalit ve Eliezer ve Tzipporah bat Devara ve Michael ben Ben Tzipporah ve Moshe Laliyah Shlishit. Oh, it's Debbie's half birthday too. Wow. Baruch Adonai mevorach leolam va'ed. Baruch Adonai hambarach leolam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et torato. Baruch atah Adonai notei haTorah. Amen. Amen. Ve'asu aron atzei shitim, amatayim v'chetzi horko, ve'ama v'chetzi rochbo, ve'ama v'chetzi komato, v'tzipita oto zahav tahor, mibaydu michutz tetzapenu, ve'asita halav zer zahav saviv, V'yatzakta lo arba tabahot zahav v'natata al arba pamotav ushte tabahot al tzalo ha'echat ushte tabahot al tzalo ha'shenit v'yasita vadei atzei shitim v'tzipita otam zahav v'heveta et habadim batabaot al tzalot ha'aron v'aset et ha'aron bahem b'tabaot ha'aron yiyu habadim lo yasuru mimenu v'natata el ha'aron et ha'idud asher eten elecha. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu torat emet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Even though Freddie wasn't sure that he was going to be able to be here today, he had already thought later in the week when he anticipated he was going to come about how we could mark certain aliyot, which is why the February 29th thing came to be. So Freddie had already planted his seeds about who should have the aliyah, even if he wasn't going to be here. So he makes his presence known even when he's not here. Yamdu ha'olim la'aliyah shlishit, for the third aliyah, those marking a yard site. Oh, fourth aliyah. Aliyah Revi'it. Usually it's the Shlishit.
actually. Yeah, let me think. Baruch hu et Adonai Hatorah. Baruch Hashem Borat Yolam Vahed. Baruch atah Adonai Olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam. Asher bachar banu mikol ha'amim. V'natan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. ועשית חפורת זהב טהור, 2.5 ארכה, וימה וחצי רחבה. ועשית 2 כרובים זהב, מקשה תעשה אותם משני קצות הכפורת. ועשה כרוב אחד מקצה מזה, וכרוב אחד מקצה מזה, מן הכפורת, תעשו את הכרובים על 2 קצותיו. והיו הכרובים פורשי כנפיים למעלה, שוחחים בכנפיהם על הכפורת, ופניהם איש אל אחיו. אל הכפורת יהיו פני הכרובים. ונתת את הכפורת על הארון מלמעלה, ואל הארון תיתן את העדות אשר אתן אליך. ונועדתי לך שם, ודיברתי איתך מעל הכפורת, מבין 2 הכרובים אשר על ארון העדות, את כל אשר אצווה אותך אל בני ישראל. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torat emet, v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Yamdu halim lalaya chamishit for the 5th aliyah, those who are praying for healings for themselves or for a loved one. Baruch Hashem Borat Yolam Vahed. אמן. ועשית שולחן עצי שיטים, 200 ארכו וימה רוחבו, וימה וחצי קומתו, וציפית אותו זהב טהור. ועשית לו זר זהב סביב, ועשית לו מסגרת טופח סביב, ועשית זר זהב למסגרתו סביב. ועשית לו 4 טבעות זהב, ונתת את הטבעות על 4 פאות אשר על ברגליו. לעומת המסגרת תהיינה הטבעות לבדים לבדים לשאת את השולחן. ועשית את הבדים עצי שיטים,
וציפית אותם זהב, וניסבם את השולחן. ועשית קערותיו וכפותיו, וכסותיו ומנקיותיו, אשר יסח בהן זהב טהור תעשה אותם. ונתת על השולחן לחם פנים לפני תמיד. Amen. Please add the names of loved ones for whom you're praying in the pause in the Mishaberach. Mishaberach Avotenu Avraham Yitzchak v'Yaakov v'Imotenu Sarah Rivka Rachel Leah v'Yivarech v'Yarapeh et hacholim. HaKadosh Baruch Hu Yimalei Rachamim Aleihem L'achzikam u'lerapotam Vayishlach lehem meira refuah shleima min hashamayim refuat hanefesh ורפואת הגוף בתוך שאר החולים וחזק את ידי העוסקים בצורכיכם שבתים מלזעוק ורפואה קרבו לבוא השתבח לה ובזמן קריב ונאמר אמן. רפאת צירי הנאמן כי אתה רופא אומן. רפאת צירי הנאמן כי אתה רופא אומן. עד ראשי שורך נשי ותן כוח לנפשי. עד ראשי שורך נשי ותן כוח לנפשי. בתך שער רחמים רמשוכן במרומים. בתך שער הרחמים רמשוכן במרומים. עליו דך שמחתך אין מרחם בלעדך. עליו דך שמחתך אין מרחם בלעדך. חי רצה תפילתי וחושה לעזרתי. אל חי רצה תפילתי וחושה לעזרתי. במהרה דבר קרא לעם בן הגבירה. במהרה דרור קרא לעם בן הגבירה. תעמדו. יונינה בת חיים הלוי ורבקה. לאה בת אברהם. ברכה בת משה. לעלייה השישית. Room verse 31, page 490. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ועשית מנורה זהב טהור מקשה, תעשה המנורה עירך וכנף
גביעיה, כפתוריה ופרחיה ממנה יהיו, ושישה קנים יוצאים מצידיה, שלושה קני מנורה מצידה אחד, ושלושה קני מנורה מצידה השני, שלושה גביעים משוקדים בקנה האחד, כפתור ופרח, ושלושה גביעים משוקדים בקנה האחד, כפתור ופרח. כן לששת הקנים היוצאים מן המנורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. יעמוד דניאל פנחס בן אפרים מלך וריזה חיה לעלייה השביעית. Baruch hu et Adonai hamvarach. Baruch Adonai hamvarach le'olam va'ed. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch ata Adonai noten haTorah. אמן. ובמנורה ארבע גביעים משוקדים, כפתוריה ופרחיה וכפתור תחת שני הקנים ממנה, בכפתור תחת שני הקנים ממנה, וכפתור תחת שני הקנים ממנה, לששת הקנים היוצאים מן המנורה, כפתוריהם וקנותה ממנה יהיו כולה מקשה אחת זהב טהור. ועשית את נרותיה שבעה, ולה את נרותיה והאירה לעבר פניה, ומלקחיה ומחתותיה זהב טהור. כיכר זהב טהור יעשה אותה, את כל הכלים האלה וראה ועשה בתבניתם אשר אתה מראה בהר. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu torat emet v'chayei olam notah b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Please rise, Chatzi Kaddish. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא יברח כרוצי וימליך מלכותי, בחיי חנוף יומי חנוף חיי זה בית ישראל, בעגלה בעגלה ובזמן קריב יהי שמי רבה מבורך לעולם יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה, ולאמין כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תמירן בעלמא ויאמרו אמן. May be seated. Tamod, Aliza Miriam, Bat Harav Mordechai, Vegila, Lamaftira. Baruch hu et Adonai hamvarach. Baruch ata Adonai barach le'olam va'ed. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch ata Adonai noten haTorah.
אמן. ושאת נרותיה שיבה, ולה את נרותיה, ואיר לה לעבר פניה, ומלככיה ומחתותיה זהב טהור, כיכר זהב טהור יעשה אותה. את כל הכלים האלה וראה ועשה, בצו ניצם אשר אתה מראה בהר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. יעמדו המגביה והכוללת. Please rise. יישר כוח תנועה. וזאת התורה אשר למשה לבני ישראל מאדוני ביד משה. You may be seated. Eliza will now chant the Haftorah, which is on page 500, page 500. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nbiim tovim v'ratzav divrehem hanemarim be'emet. Baruch atah Adonai habocher b'torah u'Moshe avdo u'Yisrael amo v'nviei ha'emet v'tzedek. Adonai natan chokhma lishlomo kasher diber lo vayihi shalom bein chiram uvein shlomo vayichortu v'rit shnehem vayal hamelech shlomo mas mikol Yisrael vayhi hamas 30,000 ish vayishlachem levanona 10,000 b'chodesh chalifot chodesh yihyu v'alvanon 2 chodashim bebeito V'adon niram al Hamas Vayehi lishlomo 70,000 nosei sabal u'shmonim,000 chotzev bahar levad misarei hanitzavim lishlomo asher al Hamlacha 3,300 harodim ba'am ha'osim b'mlacha vayetzav hamelech vayasi'u avanim gdolot avanim yekarot liyased habayit avnei gazit vayifselu bonei shlomo uvonei chirom v'hagiblim vayachinu ha'etzim v'ha'avanim livnot habayit Vayehi v'shmonim shana v'arbameot shana latzeit b'nei Yisrael me'eretz Mitzrayim b'shana harvit b'chodesh ziv hu hachodesh hasheni limloch Shlomo al Yisrael Vayiven habayit ladonai vehabayit asher bana hamelech Shlomo ladonai
60 אמה אורכו ו20 רוחבו ו30 אמה קומתו והאולם על פני היכל הבית 20 אמה אורכו על פני רוחב הבית 10 באמה רוחבו על פני הבית ויעש לבית חלוני שקופים אטומים ויבן על קיר הבית יציע סביב את קירות הבית סביב להיכל ולדביר ויעש צלעות סביב היציע התחתונה 5 באמה רוחבה והתיכונה 6 באמה רוחבה והשלישית 7 באמה רוחבה כי מגרעות נתן לבית סביב חוצה לבלתי אחוז בקירות הבית והבית בהיבנותו אבן שלמה מסה נבנה ומקבות והגרזן כל כלי ברזל לא נשמע בבית בהיבנותו פתח הצלה התיכונה אל כתף הבית הימנית ובלולים יעלו על התיכונה ומן התיכונה אל השלישים ויבן את הבית ויכלהו ויספון את הבית גבים ושדרות בארזים ויבן את היציע על כל הבית 5 אמות קומתו ויאחוז את הבית בעצי ארזים ויהי דבר אדוני אל שלמה לאמור הבית הזה אשר אתה בונה אם תלך בחוקותיי ואת משפטיי תעשה ושמרת את כל מצוותיי ללכת בהם והקימותי את דבריתך אשר דיברתי אל דוד אביך ושכנתי בתוך בני ישראל ולא אעזוב את עמי ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם צור כל העולמים צדיק בכל הדורות האל הנאמן האומר ויעשה המדבר ומקיים שכל דבריו אמת וצדק נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו ונאמנים דבריך ודבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם כי על מלך נאמן ורחמן אתה ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו רחם על ציון כי היא בית חיינו ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך במלכות בית דוד משיחך במהרה יבוא ויגל ליבנו על כיסו לא יושב זר ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו כי בשם קודשך נשבעת לו שלא יכבה נרו לעולם ועד ברוך אתה אדוני מגן דוד על התורה ועל עבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה לכבוד ולתפארת על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך
יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. Rise, Seder Chant the Torah, page 183. יהללו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו, הודו על ארץ ושמיים, וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו. הללויה, הללויה. מזמור לדוד. אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד הרים, אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. וירקידם כמו עגל, לבנון וסריון, כמו בן רהימים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני יחולל איילות, ויחשוף יערות, ובכלו כולו מרכבות. אדוני למה בוניה השב, וישב אדוני מלך בעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. עץ חיים היא, למה חזיקים בה, ותומכיה נאושה, דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה, קדש ימינו May be seated. Shabbat Shalom to everyone. Good Shabbos. We want to wish a Mazal Tov to Judith and Leon Jacobson on the birth of their first grandson, Matisyahu Jackson Jacobson. Mazal Tov. We want to let everyone know that Mimi Weinberg's father, Melvin Weinberg, died. His funeral will not be till Wednesday, and so we'll offer our condolences. I think I saw her here after he's buried. Today, following services, everyone's welcome to Kiddush on the third floor in the community house. And after Kiddush, or some point within the context of Kiddush, someone will let you know that there's going to be a talk on the 2020 census, which is very political. What's happening with the census is very political. So we'll be joined by Jolie Golden from the U.S. Census Bureau and Nancy Pascal from the New York City Census Office.
So to find out more, we'll let everyone know. This afternoon, Dini is going to be teaching on the laws of, and traditions of Purim and insights into the holiday's deep lessons from 4:30 to 5:30 in the reception room. And then Deborah Sachs-Mintz, a rabbinic fellow at 5:30 for women and those who identify as women are welcome to join Deborah for Melave Malka with a study, song, and Havdalah. And please bring a dairy vegetarian snack. Purim is coming up. Rosh Chodesh Adar was this past week. Purim is next Monday night. Shabbat Azachor is next Shabbat. And so there are a number of things coming up for Purim. We're having a massive Hamantash and Bake tomorrow. Yesterday, Dave said that anyone who wanted to drop by is welcome to drop by. This morning, he said, we're full. Which is a beautiful thing. I think over 80 some odd people are baking Hamantashen. If you can't be here to bake Hamantashen, bake them at home. And we're really trying to encourage, we've tried many things over the years to try to encourage people to make mishloach manot. There are 4 mitzvot of Purim. One of them is listening to Megillah, having a seudah, having a mitzvah meal on Purim. Mishloach manot are gifts to those we care about, and anyone really, gifts of loving kindness. So you just have to throw some food in a bag, make some hamantashen, and give them to people you would like to give them. It's a beautiful thing on Purim to watch people give. And the other mitzvah is matanot le'avionim, gifts to the poor. Part of the hamantashen that we're making will be assembled in packages by connections to hand out at the lunch program on the Thursday after Purim. Amongst, I think we're doing some collections for Westside Judea, for Westside Community, Westside. There you go. And as well as we're collecting socks. The last thing about Purim, one beautiful thing which I find very, it's particularly pertinent here in New York, we all make choices about who we give to tzedakah on the street. There are many people on the street on Purim every day. And on Purim, you're actually not supposed to make any judgments about giving. You're supposed to just give. Whoever asks, you're supposed to give. Whereas other days, we use our judgment to say, I'm going to give to this person, I might not give to that person. So as you anticipate Purim, think about that. And of course, the young families Megillah reading will be at 5:30 on Monday, the 9th. Then there's a team party. There's a community Megillah reading at 7, I believe it is. And then there's an after party, an underground after party downstairs. The Megillah reading will be on Tuesday morning at Morning Minyan. And then we have the Purim spiel of our kids. I think it's at 5 o'clock on Tuesday. So there's a lot happening. We take Purim very seriously. If it's not your custom to put on a costume, maybe this is the year to stretch to figure out how to participate. The last thing, Marcelo made a mention of this. We sent out an email yesterday. Thankfully, no one in New York has been found to have this virus, but we're asking everyone to refrain from hugging and kissing and just to be protective of all of us as we gather in community with such closeness. One can feel closeness without necessarily having to touch all the time, just so we protect everyone's health. Marcelo is going back tonight or tomorrow, I think, so we wish him a Nesiya Tova. He'll be back, I think, in June. Please rise, Chatzi Kaddish 184. יתגדל ויתקדש שמי רבם ועמד יפרח יהותי וימליך מלכותי מחייך נוב יומך ובחייך בית ישראל בעגלה ובזמן קריב יאמרו אמן יש מרבה מברך לעולם ולעולמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה ברכו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה גם אירן ועלמה ואמרו אמן
page 185. Eloi Sarah, Eloi Rivka, Eloi Rachel, Eloi Leah, Ha'el HaGadol, HaGibor, Barora, El Elyon, Gomer Chasadim Tovim, V'koneh HaKol, V'zocher Chasdei Avot V'imahot, U'mevii Goel Lifnei Bneihem, Leman Shemo V'Ahava, Melech Ozer Ufoked, U'Moshiach Magegin, Adonai, Maged Avraham ufoked Sarah, Ata Gibor le'olam Adonai mechayei metim, Ata Rav Hoshia, Mashiv haruach u'morid hagashem, Mechalkel chayim mechesed, mechayei metim berachamim rabim, Somech noflim rofech olim atir osivim, Umkayem unato mishenei hafar, Mi chamocha va'agimrot u'midam melach, Melech mitzvachayim matzmiach Yeshua, V'ne'eman hatal chayot metim, Baruch atah Adonai mechayei hametim. נעריצך ונקדישך כסוד שיח שרפי קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. כבודו מלא עולם, משרתיו שואלים זה לזה, איה מקום כבודו לעומתם, ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומו הוא יפן ברחמים, ויחון עמם יחדים שמו, ערב ובוקר בכל יום תמיד, פעמיים באהבה שמע אומרים, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא מושיענו, והוא ישמיענו ברחמיו, שנתלנה כל חי להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור, הללויה לדור ודור, נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושפחך לא מפין לא ימוש עולם, ואת גלמל גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
You'll find the Kaddish Shalem on page 203. יתגדל ויתקדש שם רבה בעלמא דברה קילותי במליק מלכותי בחיי חון ובמכון ובחיי כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן יהא שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמא יתברך יתברך וישתבח ויתפאר יתרומם וינשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי לקודשה ברכו לעלם מנקו ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמירן וימה ואמרו אמן תתקבל צלותיהון ובאותו לכל ישראל קודם אבוהון דלשמה ואמרו אמן יש למה רבה מנשמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. We invite all the kids to have a seat, and if you didn't get a lollipop, you can raise your hand and sit next to Shira.
ירנאי לי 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 אין כמושיענו מי אלוהינו מי אדוננו מי מלכנו איי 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 מושיענו נודל אלוהינו נודל אדוננו נודל מלכנו איי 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 ירנאי איי ירנאי איי נודל מושיענו יאללה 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 ay yaranay yallay yaranay yaranay Baruch Eloheinu Baruch Adonenu Baruch Malkeinu ay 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 yaranay yaranay Baruch Moshiach Atahu Eloheinu Atahu Adonenu Atahu Malkeinu ay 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 yaranay Atahu Moshiach Atahu שהגדירו אבותינו לפניך ay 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 yaranay yaranay תפתור את הסמים יאללה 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 עלינו לשבח לאדון הכל לתת גדולה ליוצר בראשית שלא עשנו כגויי הארצות ולא שמנו כמשפחות האדמה שתשמחנו כהם ודור עלינו ככל המונם ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שנוצר שמיים יסרת ומושב וכל בשמיים ימלאו שכינתו בגופי מרומים ואלוהינו אינו נאמן ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא, יהיה אדוני אחד, ושמו We invite all the children and their parents, unless someone is observing a yard site, everyone else. Also, if you're observing a yard site or in mourning, please remain standing. We ask all the kids, this is a moment of quiet to think in. All the people standing up are holding the memories of somebody really, really close. Yitgadal v'kadash shemei Rabbi v'yamad divrach yerutei v'yamlich malchutei b'chayechon v'yamechon uv'chayei dechol beit Yisrael ba'agala uv'zman kariv v'yamru amen Yehei shmei Rabbi mevarach le'olam almei almaya yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei dekudesha brichu Leila min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechamata, damiran v'ama v'yamru amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'yamru amen. Oseh shalom v'mama, aleinu v'al kol Yisrael v'al kol yoshvei tevel v'yamru amen. Is anyone in the Purim spiel here? Raise your hand if you're in the Purim spiel. So all these kids are going to be doing the Purim spiel on Tuesday of Purim at 5 o'clock, right? At 5? And Wednesday at 6 o'clock.
and Monday as part of the spiel. Yes, we're excited to watch the show. Adon Olam, page 211. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעד נעשה בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא עובד והוא יהיה בתפארה והוא אחד ואין שני להמשילו להכבירה בלי ראשית בלי תכלית ולא ארוז בהמצווה והוא אלי וחי גואלי וצור חכמי בעת צרה והוא ניסי ומנוס פרי מנת כוסי ביום אקרא בידו אפיד רוחי בעת אישן והעירה ועם רוחי גבייתי אדוני לי ולא אירה. All the kids under the talit. Shabbat shalom. Shabbat shalom.